נעמה, ניר דגלש וסימי, הזמנתי מרוצה 25 דקות, תודה רבה. אם לקחתם את הארבע לדרום, תעמדו חצי שעה מהשרון לפצרה, ואחרי זה עוד רענה לדרום עד בר אילן. נעמתי זמנה 28 דקות, תודה רבה. כמעט שעה בארבע לדרום, 20 דקות בחמש, איילון דרום חצי שעה כבר עלה, 42, אשקלון ניצנים וגם יבנה. 25 דקות. אשקלון ניצנים וגם יבנה. 25 דקות. אשקלון ניצנים וגם יבנה. 25 דקות. 25 דקות. ומירי, כולם, תזמנו בממוצע, תודה לכם. 35 דקות, איילון לצפון, גאה, לא גאה, ירושלים, תל אביב. גלגלץ, למה אתם משקרים? אין שום פקק בצומת גן יבנה. סתם מצטברות מכניות ברמזור בצבע אדום, וכמויות סבירות מאז מתפזרות. כן, מצטבר הפקק, למה אתם מתביישים להגיד אמת? זה לאחר תחנת הדלק, ביציאה ממנה לכביש 4 הראשי. כחוצפנים בעקיפת הפקק, למרות תמרור, תן זכות קדימה, מתפרצים מהצד, דחפים את מכניות, מעידים אותם, בדיוק כמו שחייבים לעשות על פי תמרור המשולש הפוך, נכון? עצרים את נתיב השמאלי, ובסוף מדווחים לגלגלץ על פקק התנועה. אתם מתביישים. פעם אחת תגידו אמת בשידור. אין פקקים בישראל. יש חוצפה, ועוד חוצפה. ואין שום משטרה בשביל לשמור בתמרורים אשר כן המשטרה שמה בצמתים. אז תרידו אותם כבנימט אם לא שמרים בהם. באמת, כשמותר לאחד ואסור לשני, לא יהיה שום סדר בכבישי ישראל. אז תאונות, נפגעים, הרוגים, כל יום ועוד אחד. אז תמשיכו, גלגלץ, להתבייש. מכביש אשקלון, אשדוד, עומס תנועה מניצנים, עד צומת גן יבנה. גלגלץ. מדינה בדרך, לבנת בן חמו, עושה לי את הבוקר.